גמד בארץ השמש. כתבה ריקי זקן. אל ארץ השמש הגיע גמד. לילות כימים הוא צעד וצעד בשביל ישר אחד, והגיע אל ארץ השמש. אז מה אם הוא גמד קצת שכחני? יש לו הרבה חיוכים. אז מה אם הוא גמד מעט חולמני? אוהב הגמד לצעוד בדרכים. הגיע גמד אל ארץ השמש, הוא פגש את השכפים. הוא ביקש לעוף כמותם, לעוף מעל הים, כמותם, כמו השכפים. הגיע גמד אל ארץ השמש, הטובה, המנומשת, וקיבל את אשר ביקש. אז מה אם הוא גמד מעט חושש? הוא הגיע אל ארץ השמש וקיבל את הכנפיים אשר ביקש. לעוף איתם, לעוף מעל הים, כמותם, כמו השכפים.